קוניצ'ווה, היום נעשה סרטון מה קניתי בסופר ונראה לכם כמה פרטים. קודם כל נתחיל מזה. מה זה? זה לחם יפני, ככה זה נראה, זה בא בחבילה כזאת של בערך 5 פרוסות כאלה, פרוסות עבות מאוד, וזה לחם, הלחם היפני הוא ממש טעים, ממש הוא רך כזה, ו... לא, כמו לאכול לחמניה, אבל טעים. אני אפתח לכם רק להראות. ככה נראה לחם יפני. תדה, וזה ממש טעים. הלחם היפני הוא כזה רך וטעים, טעים, טעים, טעים. יותר טעים. מעכו, סתם. מדי פעם אני קונה לחם, אבל לא, לא כל הזמן. הדבר הבא הוא סלמון. קניתי סלמון ב-530 ין. הלחם עלה לי 187 ין. 187 ין. והסלמון 530 ין, שזה בערך, כמה יש פה? לא יודעת, כתוב 100 גרם. לא הרבה, אבל סלמון דק כזה מאושן. דבר הבא, קניתי שני בקבוקי תה ירוק, אחד בשבילי, אחד בשביל רון. עלה לי 76 ין, אם אתה קונה בסופר זה הרבה יותר זול. במכונות שתייה זה עולה 120, 130, 150, כאילו הכי יקר. 160 הכי יקר שראיתי. דבר הבא, קניתי שני עגבניות, שעלה לי 188 ין. שני מלפפונים, שעלה לי 148 ין. קניתי חסה, אנשים זה חסה, תכירו, 148 ין, זה חסה עגולה. הדבר הבא שקניתי הוא צקונה. זה, לזה קוראים צקונה. 398 ין, שזה כדורי עוף על מקל, וממש טעים, קציצות עוף כאלה. 398 ין במקום 480 היה מבצע. סבבה. הבא קניתי כבד. מי אוהב כבד? כבד עוף. 203 ין, וזה 218 ין. נראה לי יש חצי מחיר, אני לא בטוחה, אבל היה מבצע. הבא שקניתי סלט קטן, סלט חצילים, ועם גמבה. לא מוזר, אבל זה סלט חצילים, ויש גמבה קטנה, ויש גזר. דווקא לא רע, 148 ין. ירקות הבאות, תירס גמדי, אוי, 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 הפוך. 118 ין כל אחד, אני אוהבת להכין אותם בטמפורה, ממש טעים. תירס גמדי בטמפורה. בב, שקניתי ביצים, 128 ין, ביצים שכבר מוכנות. הם נמצאים באיזה רוטב מיוחד כזה, אבל ככה הם נראים. באים בשקית, יש מים, ויש שני ביצים מבושלות. הבא שקניתי צ'אווה מושי עם קראבס, עם סרטנים בפנים. זה, אני אעשה לכם סרטון בהזדמנות מה זה צ'אווה מושי, אבל זה קשה לי להסביר, זה כאילו לא פודינג, אבל משהו. 103 ין כל אחד. הבא נשנושי, קניתי נשנוש אוניגרי. אוניגרי זה כדור אורז, אבל עשו את זה מין נשנוש כזה, פריך אורז עם קצת מלח, וזה פריחיות יפניות שקוראים לזה סמבה, והן נורא טעימות. זה לא כמו בארץ הפריחיות אורז המגעילות האלה שמייבשות לך את הגרון, הן הרבה יותר טעימות. ואני אעשה סרטון על סמבה ביפן, פריחיות אורז יפניות. וקניתי את זה, זה מזכיר לי נשיקות, כאילו, אבל בצורות כאלה, ויש בכל מיני טעמים, יש תות, תפוז נראה לי, בננה וסודה מילון. וזה נראה מעניין. 100 ין עלה לי. והשקית עלתה לי זאתי 198 ין. וזהו, הסלסלה שלי ריקה. אני מקווה
סלסלה להירגע. אני מקווה שנהנתם, שלמדתם משהו חדש, כמה עולה כל דבר. אם נהנתם מהסרטון, בבקשה תעשו לייק ותכתבו לי מה אתם חושבים בתגובות, ואל תשכחו להירשם, כי יש לי עוד סרטונים על קניות בסופר יפני ומה שקניתי ביפן. וזהו, מתנה, ביי ביי.